פולה מפסידה לטוטנהאם 1-0, במשחק שבו מנור סולומון עולה בדקה 80 בתור מחליף, אנחנו רואים אותו שוב עולה בתור מחליף, בפעם ברגע שהקבוצה בפיגור, לעומת הפעם הקודמת שהוא עלה בתור מחליף שהקבוצה הייתה ביתרון, ובמקרה הזה הוא גם מאיים בפעם הראשונה לכיוון המסגרת, ועושה כמה פעולות נחמדות במהלך הדקות שלו על המגרש, ויכול להיות שהפעולות הטובות האלו והפעולות החיוביות האלו ייתנו לו במשחקים הבאים קצת יותר דקות, אולי להיכנס כמחליף בצורה בזמן מוקדם יותר. שצריך לזכור שפולה עדיין מבחינתה, למרות ההפסד הזה, נמצאת בכושר נהדר, היא מבחינתה לא מצפה לקחת נקודות בטוטנהאם ולא מצפה לקחת נקודות במגרשים כל כך קשים, למרות שהיא עשתה הרבה דברים יפים עד עכשיו העונה. אם אני מסתכל על מה שסולומון עשה במהלך המשחק, בדקות שלו על המגרש בהתחלה הוא שחק בתור מגן ימיני, הוא לא נגע בכדור, וברגע שעשו עוד חילוף באזור הדקה 86 הוא עבר לשחק בכנף השמאלית, שם הוא כן נגע בכדור, הגיע פעם אחת לאיום למסגרת, איום שכנראה אם השוער לא, אם לוריס לא היה נוגע בו, לא היה הולך לכיוון המסגרת, אבל זה נחשב איום למסגרת ברגע שלוריס נגע בו ובעצם עדף אותו לקרן. עוד הפעם הראשונה העונה במקרים שבהם הוא עלה כמחליף, הוא לא שחק יותר מדי דקות, אבל פעם ראשונה העונה שהוא מגיע בעצם לאזור שהוא אזור מסוכן, והוא מנסה לבעוט לשער, והכדור הזה כמובן לא נכנס. מעבר לזה היו לו עוד כמה נגידות בכנף השמאלית שהוא השתחרר בהם מלחץ, ואפשר לראות את ההתנפלות שיש בליגה האנגלית, אין לך את הזמן חשיבה שיש בליגות האחרות, יש שחקנים מאוד אתלטיים, מאוד פיזיים, וישירות מתנפלים עליך בשביל להוציא לך את הכדור מהרגליים. מנור לא איבד את הכדור בסיטואציה הזאת, ואולי אתם יודעים, המהלכים הקטנים האלו הם מה שיקנו לו קצת יותר דקות בפעם הבאה, גם אם כנראה לא מקום בהרכב הראשון, כי בסוף פולם בשלב כזה או אחר יהיו פציעות, יהיו שחקנים שישחקו לא טוב, והוא צריך להראות למאמן שאפשר לסמוך עליו ואפשר להעלות אותו בלי שהוא יעשה שטויות, ושהוא כן מאיים לכיוון השער, כי בעמדה שלו, בעמדה שהוא אמור לשחק בכנף השמאלית, הוא אמור להיות שחקן שמאיים הרבה לשער, למרות שזה לאו דווקא לאורך הקריירה תמיד היה בטבע שלו לייצר את המספרים. זהו, פולומון קצר, אם אתם רוצים עוד מעקבים אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ. תודה רבה שצפיתם חברים, ויאללה ביי.